וואו, איך רואים טוב. וואו, איך רואים טוב, מאמן. וואו, מדהים, מדהים. זה המקרן. התקנתי לו, התקנתי לו רמקול בלוטוס. זה המקרן על הרצפה, שימו לב. זה מה שמיוחד במקרן הזה, שיכול להיות על הרצפה, והוא מקרין לגובה. זו פצצה. רבותיי, המחיר שלו ירד, אלי אקספרס, הוא ירד ל-150 שקלים. אני קניתי אותו ב-200 שקלים, אפילו 300, הוא ירד ל-150 שקלים. כי מה שקורה, המקרנים האלה, למעשה, המקרנים האלה, הם היו עולים פעם 5-6,000 שקל, אם ניקח סתם 5-10 שנים אחורה, 7-8 שנים, לא פחות, 6-7 שנים אחורה, המקרנים האלה היו עולים 7-8,000 שקל. עכשיו, למה המקרנים האלה, המחירים שלהם יורדים? כי יצא מקרנים ממקרני לייזר. מה זה מקרן לייזר? מקרן לייזר למעשה החדות שלו היא הרבה יותר, הוא כמו טלוויזיה רגילה, ואפשר לה... במקסימום בבית לא יפגע בחדות, והמיוחד במקרן לייזר, כן? במקרן רגיל, אם אני שם את היד, שימו לב, את היד שלי, אם אני שם את היד, אתם רואים? זה פוגע בתמונה. אתם רואים? עכשיו, בלייזר, אם אתה שם את היד ככה, לא רואים, כי זה עובר את המכשול ורואים את התמונה רגיל. אז זה למעשה, המקרן לייזר, יחסית, הוא תפס את המקום של המקרנים היקרים, והמקרנים היקרים שהיו בדיעבד של היום, ירדו המחירים ל-150-200 שקל פח זבל, שרוצים להתפטר ממהם. המקרן לייזר למעשה הוא תפס את המקום של המקרנים היקרים, שהם גם עדיין לא כל כך יקרים. היום אפשר להשיג ממקרן לייזר, מקרני לייזר במחיר של מתחיל מ-1,700 או 2,000 או 2,400 שקל עד 5,000-6,000 שקל ו-10,000 שקל. אבל אפשר להשיג מקרן לייזר ממוצע טוב אני חושב שראיתי באלי אקספרס ב-1,700 שקל. אני חושב שראיתי. אז שהוא לא רע בכלל. אז זה, לכן המקרנים האלה עכשיו, מחירים שלהם יורדים, כי המקרן לייזר זה היום, זה הטופ של השוק. החדות שלו, אתה יכול לשים באור יום מלא ולא יפגע באיכות צפייה. תודה.